מי שהמנכ״ל המועדון מרצ'יזיק. ערב טוב לכולם, שלום לנייקי, ברוכים הבאים. Welcome נייקי. מספר נתונים טכניים. אנחנו עברנו שלב ראשון במכירת המנויים שלנו לשלב השני. נמכרו עד עכשיו משהו בסביבות 4,250 מנויים, לא כולל שער הזהב. כידוע לכם, יהיה לכם מסיבת עיתונאים, פה יש פה את טקס הפתיחה של העונה עם חברי שער הזהב. ואנחנו עכשיו ממשיכים בשלב השני. משחקי גביע אירופה, המשחק הראשון ב13 לחודש בקריית אליעזר בשעה 20:00. בשבוע לאחר מכן בדיוק ביום רביעי ב20:45 בבניה לוקה בבוסניה הרצגובינה. אנחנו נצא לשם יומיים לפני זה, יום וחצי לפני זה, ונחזור למחרת בבוקר. אני רוצה לומר שבשנה הבאה אנחנו נמשיך במגמה שהתחלנו בה, לעשות ככל שניתן כדי להמעיט באלימות ובגזענות בתוך המגרשים, במגרש, באצטדיון. נשתף פעולה על כך עם כל הגורמים האפשריים. נמשיך לפתח פיתוחים טכנולוגיים ואחרים כדי להקל על הקהל שלנו, גם בנושא רכישת הכרטיסים, גם בנושא הכניסות לאצטדיון. ואנחנו ממשיכים באינטנסיביות רבה בשיתוף חברה כלכלית בעיריית חיפה בבניית האצטדיון החדש וכל מה שקשור ללינק למכבי חיפה, לשטחים שמיועדים למכבי חיפה, כי מכבי חיפה תהיה בוודאי, אני מקווה, אחד הקליינטים המרכזיים באצטדיון החדש, ואנחנו מקווים שנוכל להיות שם בצורה אינטנסיבית ונכונה. בסוף התהליך הזה של מכירת המנויים, אנחנו מקווים שנגיע לשיא חדש, להישגים חדשים. אני יודע שיש כאלה שישאלו שאלות, כי ראיתי שאפילו בתקשורת הרבה מאוד שאלות בעניין הזה. עליית המחירים הייתה עלייה סך הכל מתונה יחסית, בהשוואה לכך שנוספו משחקים, וכמובן אני רוצה לספר לכם על עליית מחירים אחרת שאנחנו נוכחים אליה, ובסך הכל ההיענות היא מאוד טובה וסבירה, ואנחנו מקווים שתהיה לנו שנה מוצלחת ונהנה כולנו במהלך השנה. תודה רבה. תודה רבה, איתמר.